צ'נקיוזן מסין. תרגיל הקרקע שלה מתכוננת הסינית צ'ן צ'יאו צ'ין, שראינו אותה אתמול דורגה במקום החמישי בקרב רב בתחרות הפתוחה, כאן היא בתרגיל ראווה על הקרקע. וזה כבר תרגיל בהתעמלות על מכשירים ולא התעמלות אומנותית. התרגיל היא פותחת בערבית פליק פלאק, שתי סלטות לאחור ללא ידיים ושני ברגים לאחור. בפס השני עדיין דני דאבל לאחור, אני רואה שהמתעמלת הזאת בכל אופן לא נותנת פה את השואו האמיתי. תחרות אתמול היא ביצעה תרגילים קצת יותר קשים, אבל כנראה... יכול להיות שהיא התעייפה גם מהמאמץ. כן. ההתרגשות השקיעה אתמול בתחרות יותר ממה שהיא משקיעה היום. יש לזכור גם שהמתעמלים נזהרים מאוד מאוד לא להיפצע. מאוד חשוב, אנחנו עומדים לפני תחרויות גדולות וחבל להיפצע גם בהופעה. הנה כאן הפס האחרון. ערבית פליק פלאק. ושוב דאבל לאחור, דאבל בורג לאחור, כמו שהיא פתחה, כמו שהיא עשתה באמצע. עבודה אבל נקייה, למרות שדרגת הקושי לא הייתה בשמיים. תרגיל יפה לסיני, צ'יין צ'או צ'י. ואנחנו עם אלכסנדרה מרינסקו על קורה. אלכסנדרה מרינסקו, אלופת אירופה לנוער. על הקורה תעלה, אנחנו רואים בינתיים עוד בהילוך חוזר את הפס האקרובטי המסיים של צ'ין צ'או צ'ין מסין. אנחנו תכף נעבור.